אנחנו נלמד ריקוד מעגל של איירה וייסבורג, בואי מלכה, ריקוד מעגל, פנים למרכז, שלושה חלקים, אנחנו מתחילים בחלק הראשון, רגל ימין, אחת ושתיים ושלוש, ארבע, אחורה על ימין, אחת וחוזרים, זה חוזר שלוש פעמים, ואחת ושתיים ושלוש, ארבע, חמש ושש ושבע ושמונה, ואחת חוזר, שמאל, הצידה, אחת ושתיים ושלוש, עוד פעם, אחת ושתיים ושלוש, ארבע, אחת ושתיים ושלוש, ארבע, ופעם אחרונה אנחנו מוסיפים, אחת וסגור לאחור, כדי לחזור למקום, ועוברים לחלק השני. פתח, סכל, צעדה תימנית בימין, אחת ושתיים, צעדה תימנית בשמאל, זה חוזר פעם שנייה, פתח, סכל, צעדה תימנית בימין, ועכשיו אנחנו עושים פתח סכל, פתח סכל, דרך כתף שמאל, שלושה צעדים החל ברגל שמאל, אחת, שתיים ושלוש, ואנחנו פונים נגד כיוון השעון וממשיכים לחלק השלישי ברגל ימין. עקב, עקב, כפיפה, כפיפה, רגל שמאל, אחת ושתיים, צעדה תימנית בשמאל, זה חוזר פעם שנייה. כפיפה, כפיפה, אחת ושתיים, צעדה תימנית ברגל שמאל, אנחנו מוסיפים פה סיבוב בשני צעדים ברגל ימין, ימין ושמאל, וכל החלק חוזר שנית. אחת ושתיים, אחורה ברגל שמאל, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, סיבוב בשני צעדים, אחת ושתיים, ומתחברים להתחלה של הריקוד, לחלק הראשון, ואנחנו נרקוד את הריקוד עם המוזיקה, בואי מלכה. שושנים פרחו כבר קיץ, בגנך הבשיל הפרי. לפנטין בלילותייך, ועד יעל שחרי. לחנתין בלילותייך, ועד יעל שחרי. עירך לך אחת ואכלילת החלומות, למיתנו יבחר לחנתין עדי כלולות. בואי ונבוא היחד אל פינת האהבה, ויהיה אושרנו לנו ובאהבה נגבר. בואי ונבוא היחד אל פינת האהבה, ויהיה אושרנו לנו ובאהבה נגבר. מה יפית מלכה כפרה באוויר בירי גנך, אם תבואי אז אתן לך את אושרי וכף ידך. אם תבואי אז אתן לך את אושרי וכף ידך. תירך לך אחת להטילת החרומות, גם ניתנו ים הלחנתים עדי כלולות. בואי ונבוא היחד אל פינת האהבה, ויהיה אושרנו לנו ובאהבה יגבר. בואי ונבוא היחד אל פינת האהבה, ויהיה אושרנו לנו ובאהבה יגבר. לך דודים זמרו עד בוקר את שירי יפייך מלכה.